קודם כל, האישה בחיינו היא הרבה מעבר ל-50%. היא האימא והיא האישה האהובה. אימא שלי, אדם פשוט, לא הלך לבתי ספר ולא למד. אימא שלי התאלמנה ולא היה לה גבר בחיים עד היום. אז אימא שלי סיפקה, קודם כל, הייתה צריכה להתמודד עם מצב, ולכן היא הייתה צריכה לאלתר תפקידים וזהויות. לכן לא הכרתי אימא מסוג מסוים, כאילו היו המון סוגי אימא. כל פעם משהו אחר. לכן היא השאירה בי ועד היום בלבול מוחלט לגבי, כשאני קורא לה אימא, אני לא יודע בדיוק למה אני מתכוון. כי היא יכולה להיות חכמה, אחת טיפשה, רגשנית, אלימה, גאונית. יש לה את כל הפאזות האלה בכל מיני סיטואציות. והיא העסיקה אותי מאוד. היא העסיקה אותי מאוד. ואחד הדברים הראשונים שרציתי לעשות ביציאה שלי מהכפר, זה פשוט מאוד למחוק את ההשפעה של האישה הזאת על החיים שלי. במובן הזה של קונטרול מיידי, כן? כלומר, זה שהיא לא יכולה לשמעת. אני מאז ומתמיד לא שמעתי לו, אבל מספיק שהייתה אומרת שלוש פעמים, לך לעבודה, מה אתה מצייר? כי הייתה, כל יום הייתה הורסת לי את היום מההתחלה. כאילו, ככה אני אדון לעצמי. אני יצאתי משם כדי שלא תרטר לי במוח. זאת הייתה הסיבה הראשונה שיצאתי מהכפר. להיפטר מהתפקיד הקלאסי הזה של ההורים בדמות אימא שלי. וראיתי, או היה צריך מיד, כשהגעתי לעיר, להיטפל בנושא הזה. ואז במשך כמה שנים ציירתי, אני קורא לזה ציורי משפחה, אבל זה התחיל מפורטטים עצמיים, פורטטים שלה, פורטטים שלי איתה, פורטטים שלה עם המשפחה, דומיננטיות שלה, חוסר דומיננטיות שלה. ומאז לא עברה שנה שלא ציירתי אותה. כלומר, יש סדרה ארוכה של ציורי אמא שלי, עד ללפני חצי שנה, שאני מצייר אותה, הדיקטטור, האימפרטור, אחרי שיורד מהכס השלטון. האישה זנוביה המודחת מהשלטון. והיא יצרה גם, בגלל המקום הזה, יצרה קושי מאוד להסתגל לאישה, כי לא מצאתי אישה בגיוון הזה, במורכבות הזאת. והשיפוט שלי לגבי אישה אהובה היה חמור מאוד. כל פעם שנפלה אישה במשהו, היא גמרה אצלי את הסיפור. וזה באמת בעיה, כי זה גם מעייף מאוד בלי, ומעייף מאוד להיות כל הזמן במרדף אחרי. ואז גם בא הצורך לטפל בקטע הזה, בקטע של כאילו אישה האהובה, אישה שהיא כבר לא אימא, אלא תפקידה מוגדר יותר, שמנה דרש את הדברים אחרים, וגם כאן יש אין סוף התייחסויות האישה כמודל, או בוא נאמר ככה, אני אומר תמיד ככה, האישה בין מריה הקדושה לבין הזונה, האישה כמודל שלומדים אותו, לומדים את הגוף שלו, לומדים את הפוזה, לומדים את הצבע, האישה הופיעה גם כקדושה, יש לי הרבה ציורים שמדברים על מריה, מרים אימא של ישו, יש לי אימא שלי כאילו מופיעה בציורים שלי הרבה כאימא מסביב לילדים, ציורים בכל מיני פוזות, אימא ואבא, האישה כאימא, האישה כגברת, אישה של אשת איש, האישה כזונה, האישה כמודל. אני כן יכול להגיד לגבי האמניות הערביות, אם זה חנאן אבו חסן, אם זה מונה חתום, אם זה אמילי ג'אסר, אם זה חנאן שייח, אם זה אחלה מוסטען, אין סופרות, ועוד כמה במאיות קולנוע שהיצירה שלהם גרמה למהפך מאוד גדול. לא יודע אם זה הגיע לקהל הרחב,
אבל באמנות זה בהחלט הביא סגנון כתיבה חדש. למשל, אם אני אקח את הבנות האלה, שהטובה שביניהם היא אחלם, אחלם מוסטעני, ממוצא טוניסאי, או אלג'ראי, סליחה, היא כותבת על התנסויות נשיות מהמקום של אישה, לא מהמקום של גבר. עכשיו, מה ההבדל? ההבדל הוא נורא פשוט. כמו שמתאר גבר, איך הוא נניח מרגיש, או הוא מתאר תחושות של אישה בהיריון. כמה דמיון יכול להיות לו? כל אישה פשוטה ביותר שנכנסת להיריון, או שהייתה בהיריון, יכולה לתאר את זה יותר טוב. לכן, גם יש מקומות נורא מעניינים שהעסיקו אותנו. בעולם המערבי מכירים את זה, אבל בעולם הערבי אף פעם לא הרגשנו איך אישה מרגישה כלפי גברים. כאילו, תמיד תפסנו את האישה. כי מי ששואבת גבר אחד, מחפשת גבר אחד וכו' וכו', שאין לה אחר כך שום מהבאים. כאילו, היא חיה עם מישהו, וזהו. ופתאום היה נורא מעניין.